שלום רב לכם, ציבור יקר ואהוב, ובעיקר אני מעריץ אתכם, מי שנשאר בקור הזה, אינני יודע למצוא מילים שתהיינה ראויות לדבר בפניכם. אני אפתח את דבריי במילים של מישהו שאינני יכול למצוא טובות מאלה, ולא אומר כרגע מי אמר אותם. אני מצטט, אתם תנחשו. בן גוריון קרא לחברון האחות הגדולה של ירושלים. לו היינו עם נורמלי, מבקר המגיע לכאן לא ליד ושם היינו לוקחים אותו, כי אם לחברון. היינו לוקחים אותו למקום שבו נטועים השורשים שלנו. לשום עם אחר אין מונומנט כמו מערת המכפלה, קברם של האבות, היכן שקבורים אברהם ושרה ויצחק ורבקה ויעקב ולאה. אין דבר דומה לזה בשום מקום. לכן על פי כל הסכם יהודים יחיו בחברון. אנחנו מדגישים יותר מדי ענייני ביטחון. זו הייתה שגיאה, גם שגיאה שלי. היסוד של הריסת העם היהודי הוא קריטי בשבילנו כדי שנוכל לחיות פה. ללא הרף מטילים את זכותנו בספק. עלינו לדבר על ההמשכיות של החיים היהודיים הקיימים כאן. ולו כדי לחיות בתל אביב בלבד, אנחנו זקוקים לשורש בחברון. את הדברים האלה אמר אריאל שרון, מה שעשה בזמן האחרון, אני מקווה שימחק מהר מאוד מן ההיסטוריה, הדברים האלה יישארו. אני יודע על שני כנסים גדולים היום, הכנס הזה כאן, וכנס שבאותו הזמן מתכנס בירושלים של מפלגת קדימה בבנייני האומה. ושניהם עוסקים באותו הנושא, ארץ ישראל. כאן ליד קברי האבות והאימהות של האומה התקבצו ובאו מכל הזרמים במפלגות אלה שאהבת ארץ ישראל, נחלת האבות, מפעמת בהם, ושם התקבצו הערב רב מכל המפלגות, ימין ושמאל, אדומים וכחולים לבנים לשעבר, ורק דבר אחד מאחד אותם שם, קריעת ארץ ישראל לגזרים והקמת מדינה זרה, מדינת אויב בליבה. למען ההוגנות אוסיף שיש לכנס ההוא של הצגת מועמדי קדימה עוד מטרת משנה, להנהיג במשטרנו את פרינציפ המנהיג האנטי דמוקרטי הידוע לנו מן המשטרים הפשיסטיים, איש אחד קובע והשאר מצייתים. למרבה הטרגדיה נגזר על שני המחנות האלה להיפגש ולהתנגש בעתיד בשדה המערכה על גורל הארץ ועל נפש העם. כאן ועכשיו בשוק בחברון נמנעה ברגע האחרון התנגשות טרגית, מעין חזרה על חורבן הבית חלילה, כאשר אצל האויב נחוש הרצון להשמידנו, רצון שקיבל ביטוי אמיתי ומובהק בבחירות דמוקרטיות, ואצלנו יד איש באחיו, אם במדים ואם בלא מדים. מחר עתידה חלילה ממשלת קדימה בראשות המנהיג אולמרט לשבור את שתיקתה נוכח ניצחון החמאס ולתת את תשובתה על הניצחון הזה לעם ולעולם. התשובה תינתן בעמונה באמצעות אלפי שוטרים וחיילים. שלום לערביי החמאס, מלחמה ליהודי יהודה ושומרון. חמאס אין, מתנחלים out.
אך אל דאגה ואל פחד, ידידות וידידים. אנחנו איננו לבדנו. מאחורינו כל ההיסטוריה היהודית. למן ימי האבות הקדומים אשר הניחו כאן במקום הזה את היסודות לאומתנו ועד לאבות הציונות. בל נתרשם מתוצאות הסקרים המנבאים רוב לאויבי ארץ ישראל. לו נערכו סקרים במדבר, היו הרוקדים מסביב לעגל הזהב והקוראים ניתנה ראש ונשוב המצרים אל צירי הבשר מנצחים בגדול. מבין 12 מרגלים 10 רוב מוחץ מעשו בארץ חמדה. אבל העם היהודי לדורותיו עד לדור הזה הוא מצאצאי המיעוט, כי רק המיעוט שנשאר נאמן שרד. הממסד ועמו רוב העם השליכו את ירמיהו לחצר המטרה. מספרד יצאו רק 200,000 מתוך כמיליון יהודים, היתר התנצרו. ואין דור שלא ניטש בו המאבק הזה בין הדבקים בשורש ובין המבקשים להתנתק מן השורש. התנתקות. אך סופם של האמת, מסירות הנפש והנאמנות לנצח. לו לפני שנולדתי אפשרו לי לבחור לאיזה כנס אתה מבקש להשתייך, לכנס המיעוט בחברון או לכנס מפלגת חלוקת הארץ ועקרון המנהיג, הייתי מתחנן שיאפשרו לי להיות כאן, ברב או במעט. אשריי שזכיתי לכך. אני מבקש לראות את האירוע הזה כאן ככנס התגייסות לקראת הבאות, לקראת מה שהזוג אהוד אולמרט וציפי לבני מכינים לנו אם חלילה יזכו בבחירות. גירוש 80,000 יהודים מכל גב ההר, כולל המקום הזה, כדי לספק את דרישת האויב לקבל שטח נקי מיהודים להקמת המדינה בעלת הגבולות הזמניים על פי מפת הדרכים. בשלב האחרון יגיע חלילה מספר המגורשים שהם מתכננים לכ-200,000. כמניין המגורשים מספרד בידי זוג אחר, הזוג המלכותי פרדיננד ואיסבלה. על הדף הזה בהיסטוריה היהודית והארץ ישראלית הטיל הגורל עלינו להשאיר את רישומנו. מי ייתן ובמעשינו נהיה ראויים למבחן שנפל בחלקנו. היו ברוכים.